בואו נאמר, את יודעת שקנו את הפועל תל אביב? נו, מזל טוב, מה זה קשור אלינו? אמרתי בשידור שאם קונים את הפועל תל אביב, אני רץ עם חוטיני. היי, די, מאור, מה שטויות שלך? 5 hours later. למה, היית רציני היום בבוקר? ברור, מילה זה מילה, מה זה? נראה לך? כן. אני לא חייבות. השחקן הכי טוב בישראל, מאור בוזגלו, הופעה של איש אחד.